בתיאבון, מה מלא? מה את אוכלת? תגידי מזל טוב לטל פיליז. מזל טוב. את יודעת שטל מתחתן? תגידי Happy Anniversary, Happy Marriage, Be happy, Be healthy. תגיד לפיליז משהו. ים פוץ! צלמת? כן, כן. ים פוץ, מזל טוב. אנחנו לא נבוא, כי אין לנו כסף פשוט. וחיפשתי, לא מצאנו. אבל בוא, אנחנו מרוששים, אבל אני מקווה שאתה תבוא. נעשה לך פה הנימון. נעשה לך פה חגיגה, נעשה לך ירח דבש, מתוק מדבש. יש פה עוד מישהו שרוצה להגיד מזל טוב. שלום! כמה זמן? 5 שנים לא ראינו אותך. מאז שנתפס לך הפרצוף במיורקה, כפרה אליך. עכשיו מתאפס לו משהו אחר. מה העניינים? נשמה, נראה לי, מה, מצאת מישהי שתפסה אותך בה? טוב, אני לא אמשיך את המשפט. למה? היא לא מבינה עברית. נכון, בביצים תפסה אותך, כבר מתחתנים, מה קרה? חכה שנייה. כפרה, רק ברכות, ואהבה, ואיחולים טובים, ושיהיה מבוק. וילדים, ושפע ושמחה ואהבה. הכל יהיה סבבה, אני לא אגיע לשבייס כמו שאתה יכול לתאר לך, אבל אם אתה בא לגוע, you're most welcome, אני שם. טל פיליז, המון, שיהיה מזל טוב בחתונה, אני מצטער שאני לא מגיע, לא מסתדר. הוא יודע, אמרתי לו כבר. ואיחולי, ואני מקווה שיהיה לך רק אושר ואושר. ויש לך גם דש מקובי. קובי הקטן. זהו, הרבה מזל טוב. אהבה משהו? אהבה. Bless your soul. ככה ניסיתי לאסוף כמה חברים טובים מהקליקה הקרובה שלנו של פעם, שיאכלו לך מזל טוב לרגל נישואיך, כל אלה שהיו באמת רוצים להגיע אבל לא הצליחו. וזה היה דווקא נחמד להיפגש עם כל האנשים האלה, כי לה וקרן, אורנגה, זה אנשים שאני בכלל לא... היי, אני פה! וידלו, קוסקוסה. תודה רבה. מזל טוב. שבת שלום. משפחת פיליז, חדשה. כל משפחת דרוג פה גם רוצים למסור לכם, שיהיה לכם חיים נדרים, מאושרים. תבואו לבקר. נשמור לכם עוגה מהיום. ונעשה לכם ברכות עכשיו. היי טל. שמעיני. לקום לשתוק. סינדיה. סינדיה, סינדיה. קוסקוסה. I learn in French how to say... מה זה? now anniversary. But I forgot. Anyway, good luck and take care and love and kisses from all of us. Congratulations. שיהיה קול. מזל טוב. איזה גדולה היא. שופונה. שיהיה לך חיים מאושרים. אל תשכח להזמין אותנו. איזה ספיק. תורך. הכל? תשקיע עוד קצת שיראו אותו גם. לא, מה היה? שלום למצלמה. אני תגידו שאני אבוא לבקר אותו באחת אל תאיים. תגיד לו אתה. השנים הקרובות. תסתכל ותגיד לו. הוא שירה את הפנים שלך. מזל טוב. טוב, אנחנו מקווים שאת הבריתה תעשה בארץ. מזל טוב, טל וסינדיאנה? אינדיאנה? סינדיה. סינדיה? מזל טוב, סימן טוב. וכולם ביחד. סימן טוב ומזל טוב מזל טוב, סימן טוב, סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב. מזל טוב וסימן טוב, יהיה
וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. אילה לה לה אילה לה אילה לה לה אילה לה לה אילה אילה. שבת שלום. די משוגעים, שלום. ג'וי, רוצה לדעת השיר? אקשן. טל, המון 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 מזל טוב. שנים לא ראיתי אותך. נשמע כאילו הכל סבבה. אז שיהיה בהצלחה והמון אהבה. רין, תגידי מזל טוב. הצלחתי להביא את רנגה למענית לכבודך. אני מנציח את האירוע. תנפילי. רגע, חכו רגע. טוב, שוט. שלום טל ופליסיה, מזל טוב. אני מאוד מצטער שלא יכולתי לבוא. זה קלטת התנצלויות. מאוד מתגעגעים אליכם ורוצים שיהיה לכם מזל טוב, שיהיה לכם חיים מאושרים ביחד. We hope you have a wonderful life together. And that's it. פליז, מזל טוב. בהצלחה בחיי הנישואים. שבת שלום. וואלה, שבת שלום. קוראז'. בום קוראז'. פיליז, קלוד, זאת הבת של יאה וקרן. שיה. שיה. איזה מתוקה שיה. רוצים לבסיס מים או חלב? מים. שלום, יפה. שלום, שיה. תגידי מזל טוב. מזל טוב. נצלם אותך? יאב, תגיד כמה מילים לטל. טל, שיהיה לך הרבה מזל טוב. הזכרת לו שהוא לא רק צריך להצטער. זהו, שיהיה בכיף, מזל טוב, הרבה. בהצלחה, הכל טוב. קרן. תבוא לבקר. תבוא לבקר, כן, טל. כן, תבוא לבקר תעשו ותעשי כאלה. ילדים, תעשו אהבה, תאהבו וכל הזמן תהיו חברים טובים ושיהיה לכם רק כיף. ואני מה זה שמחה ומאושרת, חבל על הזמן שזה הגיע גם אליך. ותבואו לארץ, תעשו עלייה עם מלא ילדים, תעלו. שיהיה כיף. ביי. ממי. סליחה. ראית איך כל תשומת הלב? ג'וי. בכל מקרה, זה היה תענוג להכין את הקסטה הזאת, זה הראה הרבה על האנשים שאוהבים אותך, וכולם באו הנה אליי להצטלם, והיה להם חשוב להיות בקלטת הזאת. כן, קטע. ואנחנו מקווים שתהנה. אוהבים אותך ומתגעגעים אליך ומאחלים לך בום, ושיהיה לך חיים נפלאים, נישואים טובים. So from all of us in Israel, we send you big kisses and love. Wish you all the best.